מוריי ורבותיי, שני הערות קטנות מהשיעורים הקודמים. אנחנו דיברנו שבבית צריך להיזהר בפרט שהילדים הקטנטנים נוגעים בנס קפה עם החלב, עם השוקולית, שהרבה פעמים הם מערבבים לנו בתוך הסוכר חלב. הסברנו שלכאורה הסוכר מתחיל להיעשות מה? חלבי. היו כמה ששאלו אותי אחרי השיעור, לכאורה מה הבעיה? גם אם נגיד שחלב נכנס לתוך הסוכר, נגיד שהוא בטל בשישי, ואחר כך הוא ייכנס בתוך התה, אז הוא יתבטל בשישי. האם אפשר לבטל לכתחילה דברים? אפשר לקחת חמין גדול, לשפוך חצי כוס חלב בפנים, להגיד יש פה פי 1000, אז אין בעיה. זה מותר לעשות דברים כאלה? כל הערבובים למיניהם, זה אם היה במקרה, יקרה מקרה, שלא יקרה, תבוא ותקרא לי, זה נקרא? כן, לא כדאי לעשות דברים כאלה. לכן אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, בפרט אם בבית יש הרבה ילדים קטנים, וכל אחד יכניס לנו כפית של חלב לתוך הסוכר, אז פה מתחיל להיות בעיה גדולה. לכן תקפידו גם בסוכר עם החלב, וגם לגבי המלחיות, למדנו. לא טוב שיהיה בבית, יש כאלה, ככה חונכנו. וזה האמת מופיע בדברי התוספות, בברכות, דף מ' עמוד א', כך כתבו גם חכמי האמת, חכמי הקבלה, שטוב שתמיד יהיה על השולחן מלח, רבי צדוק. יש לכם תמיד מלח על השולחן? גם שלא אוכלים, מלכים את השולחן, המלחייה באמצע, ראיתם או לא ראיתם? ככה גדלנו אצל ההורים, רבי חיון או לא? ככה גדלנו אצל. נכון או לא? מנקים, אבל מלחייה מלח באמצע. זה דברי מקובלים, רבי שלומי, זה דברי קבלה. למה? כתוב בפסוק על כל קורבנך והמלח לא זאת. מה המעלה של המלח? המלח, מעלה שלו, שהוא לא מתקלקל לעולם, אין לו פג תוקף. יש לו פג תוקף? אין לו. חיי מדף עם צ'או ארוכים מאוד. אתה רואה אותו כל יום בים המלח, בשמש, למרות שאנחנו, המלח שלנו זה מלח מעטלית, בבריכות של מים של ים, אבל לא משנה, גם שם זה תחת השמש, לא מסריח. לכן יש כאלה גם בעומר, יש כאלה בתי כנסיות, ראיתי כמה עדות, מחלקים את זה אצל המרוקאים, מצוי הרבה המנהג הזה, גם הטרבלסים ראיתי נדבקו מהם, יעד שבמסגולות, אז בעומר ראיתי יש כאלה מחלקים מלח בתוך לים. זה מאיפה המנהג הזה של המלח הזה? זה אם חסך לנו בבצעיים מלח, אתה לוקח משם, מאיפה יצא המנהג הזה? ומחלקים ולוקחים. זה כתב הגאון בעל ספר אמת ליעקב ניניו. רבי יעקב ניניו היה מגדולי המקובלים בחברון לפני 100 שנה. והוא כותב שהמנהג הזה יסודתו בהררי קודש. ולמה? כי הגמרא אומרת כל דבר שסופרים אין בו ברכה. הגמרא אומרת בבא מציעא דף מ"ב עמוד א', אמר רבי יצחק, אין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מנין. כמו שלמדנו בשיעור הקודם, מה שאתם רוצים לעשות, תעשו כמו נמלים. נמלים שעובדים, איך עובדים? רבי יוחאיון. חליה הסקצ'ה. אתה יכול לישון בלי כפכפים גם. שלא תקשיב ולא תשמע. יכולים לעבוד לך תחת המרצפות, תחת החרסינה, בונה שם 3 קומות וילה לזרע או לילדים, אבל בשקט. החוכמה, ישלח אדוני את הברכה באסמך. מה זה באסמך? לא, אבל בלשון הקודש, מה זה באסמך? מה זה נקרא אסם? אסם זה מחסן, יפה, בדיוק, פשוטו של מקרא, ישלח השם את הברכה באסמך, פשוטו של מקרא, זה באסם, זה מחסן גדול של תבואה. ושם, אם אתה שם והכל סגור, אז אומרת הגמורה, השם שולח שם הברכה. לכן תראו דגים שבים, פרים ורבים, 7 מיליארד בני אדם אוכלים דגים כל יום והם לא נגמרים. מה שלומי? למה רבי יניב הם לא נגמרים? העין לא רואה אותם. אתה רואה גלים, אתה רואה קצף, אתה רואה גלים, אתה לא רואה מה? לא רואה דגים. אבל הדגים בסלון אצלנו באקווריום, 10, 9, 8, 7, כל שכן בא, נותן קרן על אחד, אתה רואה אותו שוחק גם. איזה דם, מאיפה הבאת אותו, איזה טורף, שמה טורף, מחר אתה רואה אותו שחיית גם על הבוקר.
מה קרה? לא יעזור. אומרת הגמרא, הדג הזה הוא חשוף בסלון, שמים אותו בלב המרכז של העניינים, ומתפעלים מהדגים, שוחק גב ישר. עזב את הפרפר, התחיל להיות גב. לכן אומרת הגמרא, אין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין. כל דבר שאדם עושה אותו בשקט, לכן הגמרא אומרת שאפילו לוחות הראשונות, לוחות הברית, מה פגע בהם? כתוב בגמרא, פגע בהם עין הרע. למה? היה רעש גדול בלוחות הברית. וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידי, דום. מה כתוב בלוחות השניים? ויאמר השם אל משה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, ועלית בבוקר אל הר סיני, ואיש לא יעלה עמך, גם הצאן והבקר על יראו אל מול ההר ההוא, וכתבתי את הדברים אשר כתבתי על הלוחות הראשונים, תן להם בשקט, נגמר הסיפור. למה? בוא עוד הפעם, ריבונו של עולם, קולות רבי משה, דברים עושים בשקט. יש הרבה מקומות מקבלים שטח לבנות בית כנסת, בית מדרש, עוד לא בנו, שמים שלט. כאן יקום מרכז תורה. מי קם באותו רגע? כל החיידקים קמים עליהם. כל השועלים, כל האנשים ששומעים שתורה גודלת, נהיה להם צמרמורת בגוף, מסכנים, נהיה להם חושר בעיניים. למה לך? אל תעירו ואל תעוררו את האהבה עד שתחפץ. בבקשה רבי יהושע, רק אני ברשותך יברך יהושע. איזה מילים. תארגן לי סופגניה מחר יהושע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן. עין במד בוכה, אבל בלב שמח. אשריך, אני רואה, ההקשרים שלך רחבים מאוד. יש לך כישורים רחבים מאוד. כמו מחשב, סורק את כל התנ"ך. אז לכן תקפידו כל דבר א' בצנעה, ודבר שני, לא להיזהר בנושא הזה של הבשר וחלב, לא לערבב, לא במלחיות ולא בסוכר, ולהיזהר מאוד מאוד בדבר. מה שואל לי אור ויקל היקר? כן. הכל חד פעמי. כדי לא להסתבך איתה, מה? רק תיזהר גם בחד פעמי, כשילד מכין לעצמו שוקולית חלבי. עם חלב, הרבה פעמים חסר לו סוכר, הוא מכניס את הכפית עם החלב לתוך הסוכר. פה זה בעיה, הסוכר הזה מתחיל להיות חלבי. אותו דבר מלחייה, שהיא מגולה. נכון שיש מעלה שהמלח יהיה הרי על השולחן תמיד. וזה מסביר הגאון רבי ישראל נוניו, עליו השלום, מה הרעיון של המלח של העומר? כיוון שהברכה, מתי נמצאת הברכה בדבר הסמוי מן העין, אז מה זה בספירת העומר סופרים היום יום אחד, היום שבוע, היום שבועיים? זה יפה שאדם סופר את החיים שלו. אתה סופר פה זמן. ולכאורה הדבר שאתה סופר אותו אין בו ברכה. לכן נהגו הציבור לחלק מלח. למה? כי מה יש במלח? מלח הוא מורה על סוד הקיום. סוד הקיום. חיי המדף שלו ארוכים מאוד. והוא כותב שהיו הרבה גדולי מקובלים שהיו בלב ים, וקם עליהם גלים השם מרחם, לקחו מהמלח של העומר לתוך הגלים, נהיה דגל לבן. אז המנהג הזה של המלח של העומר, יסודתו בהרי קודש. לכן הגמרא אומרת, נאמר מלח בקורבנות, על כל קורבנך תקריב מלח. ולא תשבית מלח ברית, ונאמר ברית גם בייסורים. אומרת הגמרא, מה הקשר? כשם שהמלח מוציא מהבשר, את התינופת שלו. אם פעם אחת תיקחו בשר בלי מליחה, שחטו תרנגול,